חילופי מסירות בין שיטרית לברקוביץ', הנה הכדור של שיטרית מול מורוז, 1-0 למכבי חיפה. שער שמיני העונה לאופר שיטרית, ולבלושפקה אין הרבה מה לעשות. חלפו רק 5 דקות, שוב ברקוביץ' בחילופי מסירות, הפעם עם חזן. חזן פותח לו, מקבל את הכדור, אין פה נבדל, רביבו מתמקם ברחבה, 2-0 לחיפה. שער 15 לחיים רביבו, שמבסס את מעמדו כמלך השערים הזמני של הליגה. על סף ההפסקה נזכרת גם יפו לעשות משהו, כדור של מורוז, כדור פשוט, רפי כהן נוחת תוך כדי שהוא פולט מחוץ לרחבה, חיימוביץ' מסמן על כדור חופשי למכבי יפו, יגאל נאבק שם עם רפי כהן, ואת הכדור החופשי הזה איבד אביבי זוהר שנכנס כמחליף כמה דקות קודם לכן. זוהר, 2-1. אביבי זוהר מחזיר את מכבי יפו למשחק וצמק ל-1-2, שערו הרביעי העונה. המחצית השנייה הייתה העתק של הראשונה, לחץ של חיפה, רביבו עושה כל מה שהוא רוצה ורק כך עוצר אותו משה בן חיים. אנחנו בדקה ה-67, כדור חופשי הפעם למכבי חיפה, רביבו הוא זה שיבעט בכדור. שפקה סידר חומה אבל זה לא עוזר, 3-1 למכבי חיפה, שער שני במשחק הזה לחיים רביבו, סנטה שנייה במשחק. שלומי אלקולומברי הוא מאמן החדש ישן של יפו, מודאג ובצדק. בדקה ה-70 מראה חיפה בית ספר למתפרצות. מהתקפה דווקא של יפו, אבל חזן וברקוביץ' מחלצים. איזה מאוץ שלהם, איזה יופי שהתקפה מתפרצת. שיטרית קדימה, גם רביבו, הגנת יפו רוצה נבדל. רביבו לשיטרית, קשה לקבוע אם הכאן היה באמת נבדל. 4-1, שער שני לשיטרית במשחק, שערו התשיעי העונה. יפו מנסה לעשות משהו על סף הסיום, שהיא מחלצת כדור מחיפה, אבל חיפה לא מסתפקת ב4 שערים, רוצה עוד. הנה הכדור עכשיו אצל יובל אוחנה, ממכבי יפו. מוסר לא מדויק לרוני לוי, כדור לברקוביץ' שהיה מעורב בכל השערים. מי הוא מוצא קדימה? את חיים רביבו, מול בלושפקה. 3 שער לחיים רביבו, 5-1 למכבי חיפה. חיים רביבו בורח מכולם, 17 שערים, והוא מלך השערים הזמני של הליגה.